אכפת? יש לזה עוד כמה דקות. שם אמרת לו? יוסי, ליאור אמר לך ש... אמרתי לו... שליאור אמר לי שהייתה מבואס. זה נראה לי דבר לגיטימי להגיד לחבר שחבר אמר. גם היה בסדר עם זה, לא, עם השיחה הזאת. זה לא שהוא התפוצץ. לא יודע, אתה אשם, בקיצור. אל תפיל את זה עליי. למה אני אשם? ככה, כי זה דבר לגיטימי להגיד לי. יש דברים שאתה לא מספר לי? יש דברים שאני לא מספר לך, כי אני יודע שאתה לא רוצה לשמוע אותם. ובכל זאת, אתה שולח תמונות בוואטסאפ? של מה? שאני מתנשק עם בחור? כן. זה לא לגיטימי לשלוח כזאת תמונה? לא משנה, אבל אתה רגע אומר, אני לא אחשוף את הבן שלי לזה. ואת אבא שלך, אבא שלך, איך הוא קיבל את זה? אבא שלי הלך לפסיכולוגית. אז למה לחשוף אותו לגבר וגבר? למה לא? למה כן? כי זה עוד צורה, ולהבין שזה בסדר. אתה מייצר את החברה. אם אתה עכשיו בבית שלך, לא תגדל את הילדים שלך, ולא תחשוף אותם לדברים האלה. לא, אני לא צריך לחשוף. ואם הילדה שלך תהיה לסבית, או הבן שלך יהיה הומו. אני לא צריך, ודרך אגב, אתה משקר, אבל אני הכרתי אותך לפני 3 שנים, ואתה היית מאוהב בבחורה, ואתה אמרת לי הרבה משפטים על עדיף להתחתן עם אישה מאשר להתחתן עם בעל, ודיברנו על זה לא מעט. ואתה יודע שזה הרבה יותר קל. הרבה הרבה יותר קל. איפה יוסי? יש לך קליטה פה? אני לא מבין למה אתה מתעצבן. איפה יוסי? לדעתי הוא בסדר, וגם אם הקישה אותו נחש, נשכה אותו תנין. כן, הוא גם לא יגיד לנו, הוא הרי לא מספר. הוא לא משתף. יכול להיות שהנחש היה איתי בקשר, אז הוא לא רוצה לשתף שהנחש הקיש אותו.